אל מלא רחמים שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים, לנשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו, רבבות בני ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו, שנטבחו, שנשרפו, שנחנקו, שנטבעו ברוח חיים, ושימצאו בכל מיני מיתות משונות בידי הנאצים, שהלכו לעולמם על קידוש השם, בעבור שאנו מתפעלים לעינו ישמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור ביצרור החיים נשמתם, בגן עדן תהם מנוחתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום ומשכבם, ונאמר אמן. Thank you.